שבת שלום לכולם. שבת פרשת מצורע. בפרשתנו אנחנו למדים שוב על תורת המצורע. תורת המצורע יש לה בעצם כמה וכמה שלבים. המצורע לא מגיע, הצרעת לא מגיעה בבת אחת. הצרעת מגיעה ראשית בקירות הבית, לאחר מכן בכלי האור או בבגדי האור, ואחר כך מתקרבת לתוך הגוף של האדם. מי הוא אותו אחד שלוקה בצרעת? אז הרמב"ם בעצם נוקט לשיטתו שבעיקר מדובר על אלה שדיברו לשון הרע. והדבר הזה בא כדי לבוא ולהעיר את האדם ולעורר אותו מהדרך הזו של אמירת לשון הרע אחד על זולתו, דבר שמחריב את העולם, מחריב את האחדות בין עם ישראל ובין איש לרעהו. חכמים אומרים שישנם מספר סיבות אחרות לצרעת. מה שבטוח, הצרעת הוא דבר ניסי ופלאי, דבר אלוקי. אבל זה בתפיסתי, תפיסתו של אדם ירא שמיים, מאמין, שלומד תורה. אדם אחר יכול לראות בצרעת איזשהו תהליך טבעי, תהליך שבסך הכל נובע ממחלה או דלקת אולי. מה בעצם ההבדל בין אותו אדם שרואה בזה דבר טבעי לגמרי לבין בן אדם שרואה בזה תהליך ניסי? הדבר הזה הוא דבר מאוד פנימי ועמוק, הוא בעצם הדבר שמאפשר לנו לראות אמונה בכל דבר ודבר שקורה בעולם. אם אני רואה בצרעת משהו ניסי ואלוקי, אני אראה גם בכל דבר, בכל תהליך אחר טבעי בעולם, דבר טבעי. וזה העבודה שלי, זה עבודת השם שלי, לדעת שבכל דבר ודבר, גם אם הוא כביכול יכול להתלבש באיזשהו משהו בשכל, לדעת שגם בו טמון בעצם תהליך ניסי. למרות שיש לו הסברים. כשאנחנו נפנים בעצם את תורת הצרעת, את תורת המצורע או תורת הצרעת, אנחנו נבין שהכל מהקדוש ברוך הוא, ונבין שבכל דבר יש עילה ועלול, ובסוף כל זה יביא אותנו להכרה בקדוש ברוך הוא, במציאותו של הקדוש ברוך הוא, דבר שיביא אותנו לשלמות על ידי בניית בית המקדש עם משיח צדקנו בעזרת השם. שבת שלום.